דירת שלושה חדרים בשכונת אנו פטיסיה, כ-800 מטר מתחנת המטרו של קאטו פטיסיה. דירה מוארת בקומה שנייה עם שני כיווני אוויר. הדירה הייתה שייכת לזוג מבוגרים. אנחנו נמצאים עכשיו במרפסת, רחוב שקט, שכונה שקטה, כיפית, מתאימה לסטודנטים, מתאימה לזוגות צעירים, מתאימה למשפחות. זה הסלון, יש לו שתי יציאות למרפסת. זה ההול שממנו הגענו, ממנו נכנסנו. יש לנו כאן את המסדרון, פה יש לנו מקלחת שירותים. הבית דורש סך הכל צבע. אם לא רוצים להפוך אותו למשהו לקשורי במיוחד, ניקיון טוב, צבע. הבית לגמרי ראוי למגורים, גרו פה, חיו פה. כאן יש לנו את חדרי השינה, משניהם יש יציאה למרפסת. זה החדר שינה הראשון. פה אנחנו יוצאים למרפסת, יש אוויר פשוט מעולה בבית ובאזור הזה בכלל, אבל איכשהו ממוקם, זה בניין פינתי. מגיע אוויר באמת מכאן, שגם פתוח פה. יש פה פשוט אחלה של אוויר. בואו נחזור לחדר. חדר שינה גדול, רחב. מגירות, ארונות, מזגן. וגם מכאן יש יציאה למרפסת שהרגע היינו בה.